את המסעי בדבר אחד, לא שהוא היה מקובל גדול, זה לא צריכה לממר, שהוא היה דיין במרוקו, שמרן ביקר אצלו פעם ראשונה, שמרן ראה אותו, דיין בזכותי. אני למדתי חברותה בישיבת הנגב עם ראש הישיבה, רב סוך אומר, והייתי מביא לו כל מיני דברים בשם אבי עומר, כל מיני חידושים, הוא היה מתפעל, הוא לא הכיר את הרב, הרב היה רב ראשי של תל אביב, חשבו איזה מזוכני ככה, לא הכירו את הרב. ככה, בזכותי הוא הכיר את הרב. תביא את אביך לפה, שייתן שיעור, תביא אותו. הבאתי את הרב, ביקשתי עם האבא, בא כאן שיעור. אחר כך הלכנו לאכול צהריים אצל רב סוך אומר. למדנו לאכול, חוזרים בחזרה לבית, היינו גרים בתל אביב. חוזרים בחזרה, תראו אבא, פה גר, בבא סאלי. בוא נפוץ אליו דקה אחת. אני לא מכיר אותו. מעולם לא ראיתי אותו, שמעתי עליו, אבל אני לא מכיר אותו, מה אני אכנס אליו? אבא, דקה, זה פה קרוב. טוב, לחצתי עליו, הרב שמע לי. שם אני נכנס, היו שם האברכים, כולם רק ראו שהרב נכנס לבבא סאלי, כולם רצו, נהיה מלא הבית כולו. ושיבו את הרב ליד בבא סאלי, נהיה שקט בחדר. בבא סאלי שותק. אחרי כמה דקות, שקט דממה. בבא סאלי מסתכל, הוציא כל נשמע עליי, תוציא את כולם. היה שם ראש המועצה המקומית, שלום דנינו, עליו השלום, הוא היה ממונה להוציא את כולם. הוציא את כולם, הגיע אליי, רוצה להוציא גם אותי. לא רציתי. עמדתי אצל אשכנזים, קיבלתי ביטחון מהם. אבל לא רציתי את זה. זה לא, אני נשאר. אבא סאלי הסתכל עליי, עשה לי ככה ביד, שגם אני אצא. אמרתי לו, תגיד לו מי אני. אמר לו, אבל דילו. הבן שלו, אבל דילו, טוב שישאר, אתה תצא אתה. הוציאו אותם, נשארו בחדר, מרן, אבא סאלי, בדל חיים, אני הייתי נער צעיר, בצד. ואז אבא סאלי פונה לרב. הקדוש ברוך הוא זיכה אותי לעת זקנותי לראות את פניך. רואה פניך ומפילתי. איפה הרב מכיר אותי? איפה אני מכיר? במרוקו למדתי אבי עומר. היה לנו לפנינו תיק בבית הדין, כפי כפי כפי, לא פסק כפי כפי, כפי גט וזה. היא להגיד לרב, כל מיני תשובות אבי עומר. הרב התפעל. ועשה לי מכיר אבי עומר תשובות של אבן העזר, מחוש המשפט, לא דברים של אור החיים או קבלה. הוא אומר, היה דיין במרוקו. ואז הוא אומר לרב, אני יכול לעצור את הסיפור פה, תשמעו את ההמשך. עכשיו זכיתי לראות את פניך, בבקשה, תול ידיים, נשב לאכול ונביא את המשיח. כתוב בזוהר הקדוש, אולי הרב יגיד לו איפה זה כתוב, ויהי שעתה דחתבתה דרבנן נטיה הגאולה. אני זוכר את המילים שככה במסעדה אמר לרב, בואו נתול ידיים ונאכל, עכשיו אכלתי את הרב סוך המאיר, מה אני אוכל פעמיים? אין בעיה. נשב איתה שם, בוא נלמד ביחד אני ואתה, ובלילה נאכל ארוחת ערב אני ואתה, נשחט לך כבש, נשב לאכול, נביא את הגאולה, נביא את המשיח. אני צריך להגיע בחמש לבני ברק, יש לי שום בעולי משעד שמה, אצל הפרסים, צריך להגיע לשמה, אני לא יכול משיח דוחה, תורה, לא, בגילה דף י"ז על עמוד ב', בית המקדש לא דוחה, אותו דבר גם, לא יש לחלק לפני השם, לא הכל הבנתי, ישבתי מרחוק, זה מעמד מרגש, שבבא סאלי לוחץ על הרב לשבת לאכול, להביא את הגאולה, את המשיח, והרב מתעקש יש לי שיעור תורה, מה יותר חשוב, משיח או תורה, נתחיל ביניהם, מביא לו ראייה מזון, מביא לו ראייה מכאן, אבל הרב היה תקיף את דעתו, לא רצה לאכול, אני חייב להגיע, חייב לצאת, הוא מזג לרב כוס ערק, וגם לי. הרב שתה, זה כמו תרופה, הרב לא קם לו שיניים, מה ישתה? ובערך שהכל, טעם קצת, אותי, בבא סאלי הכריח אותי, תגמור את כל הכוס, מה אני אעשה? גם אני לא יודע. פעם אחת בבת אחת. אחר כך קרא לי, הביא לי חופן שהפיץ לו כחל לי. זה היה קר אז, היום זה מזול. תביא לי חופן, קח את זה לאמא שלך, תביא את זה לאמא, תל אביב. עשיתי בכיס, לא יודע מי שם משהו, תל אביב. כל אופן, הביא לי את זה, והרב יצא. כשהרב יצא ברכב, היה שקט דממה, נסיתי מתל אביב, ואז שאלתי אותו, אבא, למה לא הסכמת? לא יכול להביא את המשיח. זה היה לי סוג תמימות של בחור צעיר. להביא את המשיח, למה לא... הוא עשה לי, טועה בי, אני יכול להביא את המשיח? מי אני? מה חיי? מה אני אשם שהוא טועה בי? מה אני יכול להיות שהוא טועה בי? הענווה אמיתית של מרן. אבל תראו, מה השבח של הבבא סאלי? מה השבח שלו? לא שהיה מקובל וריפא חולים, כן, זה נכון, ריפא חולים, דברים ידועים, כן. לא זה השבח שלו. שהוא היה דיין במרוקו והיה בקיא בתשובות של אחרונים ופסק הלכה. זה מה שחשוב בדברים האלו. לכן בואו לא נהיה תמימים. החיה אותו, לא החיה אותו, לא להיות תמימים. או תפוח עץ, יהיה כל שולחן מלא תפוח עץ, כל הסיפורים האלו. אני אספר על הסיפורים שגדוד בתורה. כמה היה שוקע בלימוד, כמה היה יושב לומד, הנביא התפלל אצלו כל בוקר, אצל בבא סאלי. הכרנו אותו מקרוב, היה חסידה קדישה של כל הזמן,
בתורה שלו כל הזמן, היה לו שס לידו, חדר שמישן, שם היה שס, כמובן גם ספרי קבלה היה שם, כל הזמן הראש שלו היה בתורה, זה השבח שלו, ולא כל מיני ספרי מופתים. אבל סיפרתי את הסיפור הזה על הגאון המהרש"ם, זה לא סיפור של מופת, זה סיפור דברים, חלום, שהתברר שחלום אמיתי, שהדבר הזה, האדם הזה היה חולה, קיבל התקף לב, עלה, כבר מת מוות קליני כבר, היה בדין שמעלה כבר היה, והוא הוציא אותו בגלל כזה משנה. נביא מכאן כמה החשיבות של מרן הבית הזה. כולנו נחזק בפסקיו של מרן השולחן ערוך, פסקיו של מרן שזה הולך בעקבותיו של מרן השולחן ערוך, בזכות זה